זוהר הקדוש דף היומי. אנחנו היום אמורים ללמוד עמודים בפרשת כי תשא, ט' ז' עד י' ח'. אנחנו נמצאים בעמוד בעמוד י' ד' באות מ' ג'. מאמר מה לך פה אליהו. לאט לאט נדביק את הקצב גם. עלה ימילה דח בקודש ברוך הוא למשה, נגין דה אף על גב דישראל חווין, כמי בכל דרה ודרה, לא בא אימן דה ימה עליו דלתורין, מן עלה, מהושע. תכתיב, תחילת דיבר השם בהושע, הר כמו המילה, ועל דה והיה מספר בני ישראל, ככל הים וגומר. ובגין דה, בר יכלון בחמה מירקה, ועד רבי טיובטה. ועתה בלון לגבי אבון, למשמעיה, ולא עד עם איתמן, עד איגוד שבריחו מחל על חוויו, והתנקיו כמי. כתב בעל הסולם חסרה כאן ההתחלה. על דבר זה, הראה הקדוש ברוך הוא למשה. כי אף על פי שישראל חוטאים, בכל דור אינו רוצה מי שיאמר עליהם מלשינות. מאין לנו? מהושע. שכתוב, תחילת דיבר השם בהושע. והאמנו הדבר, כפי שכתוב בפסחים, שהשיב הקדוש ברוך הוא. העבירם באומה אחרת, כמו שכתוב שם. ועל זה, היה מספר בני ישראל, כחול הים וגומר, שמשום זה, ברך אותם בכמה ברכות להחזירם בתשובה. ולהשיבם לאביהם שבשמיים. ולא זז משם עד שהקדוש ברוך הוא מחל על חטאם ונטהרו לפניו. עוד ממדלת. הוא מכתיב בה, ויבוא וישב תחת רותם אחד וגומר. אמר אמרי דאלמה, איתי תחדה שדרת לון לישראל ודבור השמה. תכתיב היא יושבת תחת תומר דבורה. דהו רותם, והדרת לון למוטב תכתיב עד שקמתי דבורה. והנה עלית בניו והחזית כמיו ולא יכינה. אליהו, מה כתוב בו? ויבוא ויושב תחת רותם אחד וגומר. אמר, ריבונו של עולם, אישה אחת שלחת לישראל ודבורה שמה, שכתוב והיא יושבת תחת תומר דבורה. זהו רותם שאליהו ישב תחתיו והחזירה אותם למותיו, שכתוב עד שקמתי דבורה ואני באתי ביניהם והכרזתי לפניהם ואני יכול להחזירם בתשובה. ככה אומר לו אליהו להשם יתברך. ודבורה כן הצליחה. שואל, למה אני לא מצליח? אני בא להחזיר אותם בתשובה. היא ישבה תחת אותו רותם. אצלה חזרו בתשובה. מדוע אצלי לא? עוד ממהי.
עד אהב היטיב התגלה עלי קודשו בריחו. אמר לו, מה לך פה אליהו? בקדמי דקה הוות מקדרגה ומקני על ברית. ומדחמנה בך דקנית עלי בהו ברית, נתית לברעו דמשה. ויהיבנה לך, עד דמשה אבא אמר, הנה נותן לו את בריתי שלום. אשתה דיודי לך, לא התחזה לך לקדרגה אלוהי. אבא לך למשבא כינויח לי. כמה בקדמתה דהבדי לי. שווקנה לי לידה אחרה. ולה קדריגנה אלוהי. בעוד שהיה יושב אליהו תחת אומר דבורה, נגלה עליו הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה לך פה אליהו? בתחילה היית מקטרג, הוא מקנה על ברית. דהיינו על ברית השם. כי היית מבחינת פנחס וקינית לי להשם. ומשראיתי בך שאתה מקנה עליי בברית ההוא, לקחתי אותו ברצונו של משה ונתתי לך אותו, נתתי אותו לך את ברית שלום. ומאיפה זה מוכח? עד שאמרתי לך, הנני נותן לו את בריתי שלום. ככה משה אמר, בשמי לך. כי פנחס הוא אליהו, שכינה להשם, בדבר כוזבי בצור. ואתה שהוא שלך. עכשיו העם הזה שלך, השלום הזה שלך. אינו ראוי לך לקטרג עליו. היה לך להניח את קנאתך לי, כמו שבתחילה שהיה הברית שלי, ונתתי אותו לידי אחר, ולא קטרגתי עליו. עוד מעבר. עוד מעבר, מה לך פה? מהי פה? ברית קיימה. פה השם יהו. כיוון דלה בעת לשב קלי פומך, יטוב באתר דהו פומה. נן, בהי שעתה התעבר מיני ההול נבז ודה דהב למשה. לתנאי מי דכתיב, והלך בכוח האכילה היא וגומר. עד הר האלוהים חורבה. למית במתאמן, וכי מתאמן להווה בהם, אלא למית כלמיקד מין, מההוא דיירית בהר האלוהים. ברית דה, פנחס הוא אליהו, ודאי בדרג אחדה. אמר לו משה, לנתת יחיל לקבל המיני, אל הזיל לינוקיהו לישראל, ומינון תרווח, וינון יהב אלך, וכך הוא עביד. שואל, מה הוא פה? מה לך פה אליהו? משיב. ברית קודש הוא, פה השם. שעליו נאמר, הנני נותן לו את בריתי שלום. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שלא רצית להניח הפה שלך, דהיינו פה המקנה על הברית. ישוב הפה שנתתי לך, דהיינו ברית שלום, למקום פה ההוא שמקודם לכן, דהיינו להשם. שער הפה הזה אצל השם. למד שבשעי עבר ממנו מאליהו מתנה שנתן לו משה, דיינו ברית שלום. שלמדנו מה שכתוב, וילך בכוח, בכוח האכילה היא, וגומר עד הר האלוקים חורב או חורבה.
היינו לבקש משם. ושואל, דרכים משם, מההר, מהמקום, מבקשים. הוא מבקש. הלא מהשם מבקשים. הוא משיב. אלא לבקש מה שהיה לו בתחילה. מאותו שירש בהר האלוקים ברית זה שהוא משה. פנחס הוא אליהו. ודאי הם במדרגה אחת. אמר לו משה. זאת אומרת שהוא הלך להר חורב, הוא הלך למדרגה הזאת שנקראת משה. וכל מי שנמצא באותו מקום, אז הוא הולך לאותה מדרגה. אמר לו משה, אין אתה יכול לקבל ממני ברית שלום, אלא לך לילדי ישראל, דיינו לברית מילה של ילדי ישראל, ובהם תרוויח סוד הברית, והם ייתנו לך, וכן עשה. זאת אומרת, אליהו, שהיה פנחס, קינה להשם, עד שפגעו בברית השם. זמרי בן סלו, עם כוזבי בצור. ונתעלמה ההלכה ממשה, ובא ודקר בהם, כדי לא להפר ברית השם. מבחינת קנאים, פוגעים בו. והרוויח ברית שלום. אבל עכשיו בא ודיבר שרה על עם ישראל. אמר, הפרו בריתך. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני לוקח ממך את הברית. הלך עד חורב, עד מדרגת משה. אמר לו, משה, אתה רוצה לחזור לקבל את ברית שלום? אמר, ממני אתה כבר לא יכול לקבל. אתה צריך ללכת לברית מילה של כל ילד וילד. כשאתה נמצא שם, אתה תהיה הסנדק של הברית. על ברכך יישב כל ברית, ושם תתנהל. אתה ותוכיח, אתה שהיית קטגור על עם ישראל, עכשיו תהיה סניגור על עם ישראל. סניגור בברית של כל ילד וילד. וכך תוכל להחזיר את עניין השלום, שאתה תוכיח את הברית. מאמר חדש, משה ואריו ואהרון, משה אהרון ומרים. עוד ממזיין. עוד ממזיין. קם אותי והוא אהב את קודש הבריך ובכל דרה ודרה לישראל. תחת זה מכתיב, ואשלח לפניך את משה אהרון ומרים. כמה נביאי הבו לבתר משה. ושלח לפניך את משה, אהרון ואלעזר ופנחס, יהושע ואליהו ואלישע, וכמה שאר צדיקי וחסידי מבעילה. אילן תלת עמי, אלא אמר קודש הבריחו, עמי, בניי, עמי לא תדחרון לכל תבין דעבדית לכו, דשדרית לכו למשה, אהרון ומרים. כמה טובה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל בכל דור ודור. בואו רואה מה כתוב. ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. שואל. והרי כמה נביאים היו לאחר משה? והיה צריך לומר, ואשלח לפניך את משה, אהרון, אלעזר, פנחס, יהושע, אליהו, אלישע, וכמה שאר צדיקים וחסידים, אלו שלושה בלבד, למה? היו הרבה צדיקים, הרבה חסידים, למה מדבר איתנו רק על שלושת אלו? הוא משיב.
אלא אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, למה לא תזכרו לכל הטוב שעשיתי לכם? ששלחתי לכם את משה, אהרון ומרים. עוד לא ענה, רק חזר, ואמר שזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. עדיין אנחנו צריכים תשובה. מדוע מזכיר דווקא אותם, ולא את כל הצדיקים והחסידים, שהיו גם מקודם לכם? עוד ממחית. עוד ממחית, למלך בשר ודם, דהית לי מדינתה, ושדה לגבה. גוברין, איפרחין, רברין, דהון, מנהלי אמה, ומעיינין בהו, ובדיניו. מען יצטרך למה וזגוג במזוניו, במילין יצטרכון, לב אמה ודמדינתה, בעל כוחה יצטרכו לעין בהו, ולמה אבלהו יקרא. נותן משל, וזה דומה למלך בשר ודם, שיש לו מדינה, ושלח אליה אנשים שליטים ושרים, שיהיו מנהלי העם והתבוננו בהם ובדיניהם. מי צריך להיות קשור? הוא מחויב במזונותיהם ובדברים שיצטרו, שיצרכו. האם לא עם המדינה? ולעונסם, יצטרכו להשגיח בשבילם, שלא יחסר להם מאומה, ולתת להם כבוד. אז מה המשל מספר לנו? אומר שהיה מלך ויש לו מדינה, רוצה לנהל את המדינה. מה עושה? הרי הוא לא יכול לרדת לעם ולעשות את הדברים בעצמו. שלח אליה ממונים, אנשים שליטים, שרים, שהם ינהלו איתם, יתבוננו בדיניהם, וכל האנשים צריכים להשגיח שלהם יהיה כל מה שהם צריכים. לאותם אמונים, עוד ממצאת. עוד ממצאת, שדרית למשה, יהו הייתה כמייכו מן למחל, ונאי לכו ולבנייכו ולביאייכו, וישתדל בדינייכו, ובכל מה די יצטרך לכו. שדרית לארון, הייתה חלין דענני עיקר לחופה עלייכו, כמלכין. אז חלכו בתלי עיקר, דלה התרכבו לבושכון ומנעלכון, ואו ממתחד שבכל יומה, שדרית למרים, הייתיעת ברה לאשקה לכו, ושתיתון אותון וברכון, אינון יהבו לכון, ומדלהון אכלתון ושתיתון, ויתבתון בחופאה דעיקר דלהון, ומדלחון לא יהבתון לון, ולא עוד אלא דשתד לו הלכון, ונז לו על צווארכון ומתולכון, והבתון מחרפין ומגדפין לון. אומר הקדוש ברוך הוא, כעניין למשל, שהקדוש ברוך הוא המלך אומר שלחתי את משה, את אהרון ומרים, בכל אחד היה תפקיד מיוחד. משה, הוא הביא לכם מן לאכול ונהג אתכם ובניכם ובעירכם. והשתדל בדיניכם וכל מה שצריך לכם. עד לפה, זה משה. שלחתי את אהרון, הביא אכלות של ענני כבוד לחסות עליכם, כמלכים. רחץ אתכם את ענני כבוד, שלא ירכבו לבושכם ומנהלכם, והיו מתחדשים בכל יום.
עד לפה אהרון. שלחתי את מרים הביאה באר להשקות לכם. ושתיתם אתם ובעירכם. אנחנו רואים מי נתן מים, הוא נתן בגדים, ואהרון נתן אוכל. וסליחה, ומשה נתן אוכל. משה נתן מן לאכול, אהרון בגדים, ומרים מים. הם נתנו לכם. ומשלהם אכלתם ושתיתם וישבתם בחופת כבוד שלהם. ומשלכם לא נתתם כלום. ולא עוד, אלא שהשתדלו בשבילכם ולקחו המסע שלכם על צווארם. והייתם מחרפים ומגטפים אותם. ועוד היה לכם תלונות דווקא עליהם. למה ההנהגה הזאת של משה, אהרון ומרים במדבר היא עונה על השאלה ששאל? הרי היו עוד הרבה מאוד מנהיגים לאחר מכן. למה לא יהושע למשל, שהכניס אתכם לארץ ונתן לכם ועשה עבורכם את כל המלחמות? מדוע לא כל הנביאים שהצילו אתכם לא פעם? מדוע לא שמואל ששפט את כל העם והלך ממקום למקום כדי לשפוט בעם וגם דאג לכל דיניהם? הוא ממשיך להסביר. עוד נון. נון. אמר רבי יוסי, לאו הווה אבא רחמן על בנוי כקוד שבריחו. הוא קרא, הוא דכתיב, לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב וגומר. תחזים, החמנו דילה, אילו אמר לא נפל דבר אחד מכל דברו ולא יתיר, נוח לאלמה דלה יתברי. אבל מדאמר מכל דברו הטוב, והיה פקפיש לאחורה, דהה מילה לביש לבא למעבד. אמר רבי יוסי, אין עוד אב רחמן על בניו כמו הקדוש ברוך הוא. הוא מקרא שכתוב, כי לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב וגומר. בואו, הרחמים שלו אלו, אמר, לא נפל דבר אחד מכל דברו, ולא יותר. שהיה כולל גם דברים רעים. היה נוח לעולם שלא נברא יהיה נברא. היה נוח לעולם שלא יהיה נברא. שלא היה אפשר לסבול. אבל כיוון שאמר מכל דברו הטוב והניח הרע מלאחריו, שדבריו הרעים שדיבר על ישראל הניח ולא נתקיימו. מכאן נראה הרחמים שלו, כי דבר רע הקדוש ברוך הוא אינו רוצה לעשות לעם ישראל. כמו שלמדנו, יש הנהגה בדרך צדדים. כמו שאומר בתשובה בחלק ד', לא רק תשובות בחלק ד', מהו דרך צדדים? גם מטעם החסד וגם מטעם הדין. שבשני המקרים זה חסד. אנחנו רואים בתפילה
גם לי חסדים טובים. אם זה חסד, למה אני צריך לבקש חסדים טובים? ומדגיש ואומר, כמו שכתוב, כי לא נפל דבר אחד מכל דברו, הטוב, מדגיש. בגלל שמודגש לנו הטוב, משמע שהרע כן נפל. היו דברים רעים, אבל אותם, עליהם לא השגיח השם, הקדוש ברוך הוא לקיימה. אז בשביל מה אמר אותם? אם אתה לא מתכוון לקיים אותם, אז למה אתה אומר אותם? למה דוחים את האור אם לא מתכוונים שלא לקבלו? עוד נון א'. עוד נון א', ואף אגב דאגזים וערים רצועם, עתת אימא והתקפת בדרועה ימינה, וקם ברצועה בקיומה, ולא נחית לטאטה ולא התעביד, בגין דבעתה חד אהבות רוויו, יהיו דאגזים ויהיו דאכילת בימינה. ואף על פי שיפחיד, והרימה רצועה, באה עמו השכינה הקדושה, והחזיקה בזרוע ימינו, ונשארה הרצועה במקומה, ולא ירדה למטה, והדין לא נעשה. כי בעצה אחת היו שניהם, הקדוש ברוך הוא והשכינה. זה שיפחיד, קדוש ברוך הוא, כאב שירים את הרצועה, וזו שהחזיקה בימינו, דיין בהטבתו. שאם אדם דוחה את האור, לאחר מכן אם הוא רוצה להחזיק בהטבה, בתפיסת השם, אחר כך מקבל חזרה את האור. אז מה הרעיון? מה הועילו חכמים בתקנתם? אם אתה דוחה את האור, למה אתה מקבל אותו? אם האב מרים את הרצועה כדי להפחיד את בנו, מדוע אינו מכה אותו? תשובה. מכיוון שאינו רוצה לעשות את הרע לבניו, לא רוצה שיעשו את תשובה. עוד נון בית. עוד נון בית, ויתם המנהלן ממילה דהי בהתגליה. דכתיב לך רד כשחטא עמך. שרי לארם הרצועה, משה דלהב הידע ארך הדהים השתיק. כיוון דחם הקודש בחוקך, אנקידלה ובדש בה ואמר, ואתה עניך לי, מיד ארגיש משה, והאחיד בתרועי דקודש בריחו. דכתיב זכור לאברהם, דעד רועי ימינה, ובגין כך לן אחית רצועה. ואם תאמר, מהי לנו זה, שהשם באמת לא מוריד את הרצועה ואימו מחזיקה את הרצועה? הוא מדבר שהיה בגלוי, שכתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה בחטא העגל, לך רד כי שחט עמך. התחיל הקדוש ברוך הוא להרים את הרצועה. הוא משה, שלא היה יודע דרכה שלהם, שמה דרך ההם, להחזיק את הקדוש ברוך הוא בימין ולעקבו, היה שותק. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא כך, רמז לו למשה, ודפק בו, ואמר, ואתה עניך לי. לכאורה היה צריך לומר, אני אמרתי משהו, אני לא הנחתי לך. מה, אני תופס אותך הקדוש ברוך הוא? כמו הוא אומר לו, תחזיק אותי. מיד הרגיש משה. ואחז בזרוע של הקדוש ברוך הוא. שכתוב, זכור לאברהם.
שהוא, שזהו זרוע ימין. דיינו חסד, משום זה לא הוריד את הרצועה. ויש פה עניין חשוב וגדול לעם ישראל, שכאשר הם חתרו בחטא העגל, ומיד הפרו את הברית, לכאורה, היה צריך לחלות אותם מעל פני האדמה. ויש טענה של האסלאם, שבחטא העגל נלקחה הסגולה של עם ישראל להיות עם הבחירה. שכתוב בקוראן, שבאמת הם היו אמורים להיות עם הבחירה. והם היו עם הבחירה, עם ישראל. אלא שמכיוון שחטאו בחטא העגל ולא עמדו במשימתם, הורידו אותם מתפקידם ונתנו את זה לאסלאם. אבל פה אנחנו רואים שאומר שמשה רבנו כתב, אמר, זכור לאברהם, זה זרוע ימין. עלולים להגיד לאסלאם, זה בדיוק כמו שאמר משה, זכור לאברהם, אם זה היה עם ישראל, מה היה צריך לומר? זכור ליעקב, זכור לישראל, זכור לאברהם, יצחק ויעקב. אם אמר אברהם, אז אמר, במקום לחלות אותם לגמרי, תזכור את אברהם, ממנו יצאו עוד דברים. יש גם את ישמעאל. דבר הוא לא פשוט, הוא לא קל. כמובן שיש לנו אספחתאות רבות אחרות. שאמר, ביצחק יקרא לך זרע. וגם לזה הם מסכימים אגב. יש ילדים אפילו שהם קוראים להם יצחק. המוסלמים. הם מאמינים ביצחק. הם רק לא מאמינים. בנקודה הזאת, שהם אומרים, מפה מחטא העגל, הם היו, עד לפה הם היו עם הבחירה. מפה, הפסיקו להיות עם הבחירה. עוד נון ג' עוד נון ג' והיא תמה, אמא דהיר הגילה לאחד הברצוע דמלכה, אנ, הווה דשב קדמילה למשה. שענינה ואמנה, והלה עדנה בררה דמילה, עד נהווה קמא דבוצינה קדישה, קד אטו לקמא דרבי שמעון. חמה באנבריו סימן, אמר, אולו בני קדישין, אולו רחמין דמלכה, אולו רחמין דלי, אולו רחמין אילן באילן. עוד נון גימל. ואם תאמר, אמא, דיינו המלכות, שהיא רגילה לאחוז בזרוע, ברצועה של המלך. איפה הייתה? למה אמא, למה השכינה הקדושה לא החזיקה ברצועה? למה היא הניחה את הדבר למשה? שאלתי ואמרתי עוד. ואמרתי, ועוד איני יודע. ברור של הדבר. עד שנהיה לפני המאור הקדוש, דיינו רבי שמעון, רבי שמעון יפתור לנו את העניין. כשבאו לפני רבי שמעון, ראה סימן על פניהם, שהכיר בהם מה שבאו לשאול, לשאול אותו. למה צריך להגיד שהוא ראה סימן על פניהם? למה לא להגיד שהוא ידע, הכיר בהם מה שרצו לשאול אותו. למה צריך סימן? מה נכון אומר ישראל? היות והתודעה, היא תודעה מהחוץ לפנים, אז צריך סימן. נגיד בן אדם נותן לך מתנה, זה סימן. יש כאלה שיודעים את הסימנים לקרוא מה מתרחש בפנים, ויש שלא. סימן, ככל שאדם יותר גדול, סימן קטן. ככל שהוא דק מן הדק, מצביע יותר מאשר מה שאדם עושה, אפילו מה שמוציא בפה. כי מה שמוציא בפה יכול להיות מכיוון שיש לו איזושהי תועלת מזה. צריך סימן שהוא מעבר לתודעה הרגילה של האדם, כדי לראות מה קורה בתוכו פנים. אמר, בואו בנים קדושים, בואו אהובי המלך.
בואו אוהביי, בואו האהובים אלו על אלו. משבח אותם על כך שיש להם שאלה בדרך השם. כשיש לאדם שאלה לא על השם, אלא על דרכו, כשרוצה להבין את דרך השם, זה אהוב על רבי שמעון. עוד נון דלת. עוד נון דלת. דאמר רבי אבא, כל אילן חבריה, דלה רחים מן אילן לאילן, הסתלקו מעלמה דלה מטה זמניו. כל חבריה ביומוי דרבי שמעון, רחים דנפשה ורוחה הווה ביניו. ובגין כך, בדרה דרבי שמעון, בדגל יהבה. דהבה אמר רבי שמעון, כל חבריה דלה רחים מן אילן לאילן, גרמין דלה ליהך באורך משאר. ועוד דאב דין פגימו בה. דהה אורייתא רחימו ואחווה וקשות איתבה. אברהם רחים ליצחק, יצחק לאברהם, מתחבקן דה בדה. יעקב תרוויו אחי דמבה, ברחימו ובאחווה. יהבין רוחיו דה בדה. חבריה כהו דוגמה הצטריכו, ולה למעבד פגימו. דבר עצום וגדול מה שכתוב פה, והנה לנו ראיה אמיתית וגדולה שאהבת חברים יש לה חשיבות גדולה לאין ארוך מה נתפס. זה לא סתם משהו חברתי, זה משהו אלוקי. רבי אבא, שמע רבי אבא, כל אלו החברים שאינם אוהבים אלו את אלו, מסתלקים מן העולם טרם שמגיע זמנם. כל החברים שהיו בימיו של רבי שמעון, אהבת נפש ורוח הייתה ביניהם. ומשום זה בדורו של רבי שמעון, היו הסתרי תורה בגלוי. למה? כי למדו הרבה תורה? לא. כי הייתה להם מחשבה אנליטית מפותחת? כי היה להם זיכרון נהדר? כי היו בנים של תלמידי חכמים, היה להם, איך קוראים לזה? ייחוס? לא. אלא למה? שהיה רבי שמעון אומר, בגלל שהייתה אהבה ביניהם. כל החברים שאינם אוהבים זה את זה, גורמים לעצמם שלא ללכת בדרך הישר. ועוד שעושים פגם בה, בתורה, כי התורה, אהבה ואחווה ואמת יש בה. אברהם אהב את יצחק. יצחק את אברהם, שהיו מתחבקים זה עם זה. יעקב, שניהם היו אוחזים בו, אחוזים בו באהבה ובאחווה. ונותנים רוחם זה בזה. החברים צריכים להיות כמוהם, ולא לעשות פגם. שאם יחסר בהם אהבה, פוגמים בערכם למעלה, בבסיס האמונה, באברהם יצחק יעקב, שעושה את חסד גבורת יפרת. שאלה ראשונה, מכאן אנו לומדים שאף על פי שישראל חוטאים לפני הקדוש ברוך הוא, אינו רוצה שיאמר עליהם מלשינות. שאלה שנייה, מה הייתה
טענתו של אליהו כלפי הקדוש ברוך הוא, ומה השיבו הקדוש ברוך הוא. שאלה שלישית, מהו התיקון של אליהו שצריך בשל כך להיות בברית של כל יהודי, ילד יהודי. שאלה רביעית, מדוע הטובה הגדולה שמזכיר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל היא ששלח להם את משה, אהרון ומרים ואלו. היו עוד רבים שהנהיגו את העם לטוב. אגב כך, ספר מה היה תפקיד של כל אחד מג' אלו. שאלה הבאה, מה אנו לומדים מהכתוב כי לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב? אולי בתחילת השאלה תכתוב מה אנו לומדים, איך כתוב? מה אנו לומדים מהמילה טוב בכתוב? מה אנו לומדים מהמילה טוב, הטוב בכתוב? ואת השאר, כן? הלאה. כיצד ניתן להחזיק את הרצועה שאיתה מפחיד הקדוש ברוך הוא את עם ישראל? ומניין לנו זה? שאלה הבאה, אם השכינה הקדושה רגילה לאחוז ברצועה, מדוע הניחה הדבר למשה בחטא העגל? שאלה הבאה, מה אומר רבי אבא על בשם רבי שמעון, מה אומר רבי אבא בשם רבי שמעון על אהבת חברים, ומה אתה באופן אישי לומד מכך? עד כאן היום, תודה רבה.